התחרתי אתמול, לא הלך כל כך טוב, דווקא אתמול לא הצליח לי לסיים את כל המסלול. כשלא מנצח, אז לא עושים מזה טרגדיה, ומקווים שבתחרות הבאה או בסיבוב הבא שזה יצליח יותר טוב, כן? אבל אני עובד איתו מאז שהוא אצלי, מאז שהוא שלי, מלפני כמעט שנה. עוד כמה ימים זה שנה. ביום שישי הקרוב זה בדיוק שנה שהביאו אותו. בתחרות אם לא הולך לי, זה גם לא דוני, זה מה שאני יכול, יש יותר סיכוי שאני אקלל לא את דוני אלא את הגוף שלי. מה שבוגד זה לא עשו, זה הגוף שלי בוגד בי. זה אפילו גם לא אני, זה הגוף שלי. שזה שלפעמים אני עייף מדי, מאיזושהי סיבה שאני לא יודע אותה, ואז לא הולך. יש לכם קשר מיוחד, מהו בשבילך? לא מבין בהגדרות ה... איך אומרים? אתה אוהב אותו כמו משפחה? כן. אני מבוגר, בן 40 וחצי. נכון, הרוב הם ילדים ונוער בענף, אבל בהחלט גם מבוגרים יכולים, אין שום בעיה. מאז שאני רוכב, הכיוון שלי תמיד היה לקפיצות. גם להנאה, ובהזדמנות הזאת כמובן זה שומר את הכושר של הסוס וגם שלי. אתה מגיע לפה כל יום באוטובוס. באוטובוס, כן, מחדרה. אז לאהב, כן, וצריך ללכת, אבל זה קרוב יחסית. הוא סומד על מעין מצע כזה, והפרסה זה פשוט מצטבר שם וצריך לנקות את זה. כמובן, קודם כל המדריך, המאמן. זה טוב מאוד, אה? קנטר שמאל, מסביב, לאוקסר האדום ורוד. משם? כן. פה לאט לאט גם, לעשות פינה מסודרת, צעדים האחרונים. תן לו להגיע בשקט. הליכה, הליכה. מבולבל. תן לו לטוף. מה? תטף אותו, בוא לפה בהליכה. ושוב התבלבלתי, אמא. וגם בכלל החווה ובעלי החווה, שכאילו הארגון שלהם זה בשביל לאפשר לי לצאת לתחרות עם כל ההובלה וההתארגנות לזה. קודם כל
כל ג'יל זה היה חלום שלו מילדות, וכשהוא נמאס לו קצת מעבודה בבית חולים ופסיכולוגיה וזה, אז לא כל כך התחשק לנו לעזוב את קיסריה ואת הארץ לאיזה כמה שנים לעשות את הדוקטורט בקנדה, והחלטנו לפתוח חווה. גילי! בסדר, אז תוציא אותה עד שהיא תתארגן. הרכיבה הסוסים נותנת המון, זה די אינדיבידואלי, זאת אומרת כל אחד זה נותן לו משהו אחר, חלק זה נותן להם ביטחון עצמי וחלק זה נותן להם סיפוק וחלק התחרות עובדת בשבילם וחלק רק לבוא ולטפל בסוס עושה להם את זה, זה הקשר עם הבעל חיים. בכלל הרכיבה הטיפולית מוגדר מקשב וריכוז ועד אוטיזם ונכויות קשות. כל מי שמגיע לענף הזה ויוצא לספורט בסוף והולך לקחת את זה לשלב אחד מעבר של לצאת להתחרות ביום שבת וכל ההכנות וכל מה שזה אומר, כולם תחרותים, אין מישהו שיוצא, עושה את כל הבלגן ולא רוצה להביא גביע הביתה ביום ראשון. כן, אני תחרותי, רשום בהתאחדות של זה, ההתאחדות הלאומית לספורט הרכיבה. אני אוהב את התחרויות האלה. ענף ספורט שאני מאוד... מאוד אוהב אותו ועוסק בו. לא הייתי אוהב, לא הייתי יוצא לתחרויות. לא מחייבים אותי לצאת. מישהו אצלך במשפחה משתתף? לא, אף אחד. אני, אין לי קרובים. זה כאן בבית הזה אני גרתי בעבר עם ההורים שלי. ההורים שלי נפטרו לפני הרבה שנים ואני נשארתי כאן. מההורים שלי נשארו, הנה התמונות האלה, מה שיש פה, המזנון, מה שיש במזנון, הסטנד הזה. זה ההורים שלי. אבא שלי עבד בסוכנות היהודית, מדור המים. אמא שלי עבדה בעבודה משרדית. כן, אני צילמתי אותם. יש לך עוד תחביבים? כן, גם צילום. צילום סטילס. לא רק סטילס, גם וידאו. במחשב יש לי את תוכנה לעריכת וידאו. חלק מהשוטים בוידאו שאני מצלם, אני מעלה ליוטיוב. מהו עולם הצילום בשבילך? לא, אני לא מבין בהסברים האלה. אני לא מבין בפסיכולוגיה. פשוט צריך ללכת אליה מאוד לאט בצורה שהיא לא תחוש כאילו רודפים אחריה. בטח ובטח לא לרוץ. פשוט יש סוסים שלא כל כך רוצים שפתאום, לא יודע, באים אליהם פתאום לקחת אותם. אני הייתי לבד במגרש, אבל בכל זאת היו פה אנשים, אולי הייתה פה קצת המולה. אולי זה גם גרם באיזשהו מקום לסוסה קצת להתחיל לרוץ. בקשר פה ושם עם אנשים, לא הרבה, אני לא מחפש את זה, לא חש את הצורך. כאילו, להיות בקשר עם אנשים מהעבודה מעבר לעבודה. אני נכנס לפייסבוק. בפרופיל שלי זה יהיה. פרופיל, לפי המספר פה זה 718, כמובן שעם רובם אני לא בקשר. אז איך הם הגיעו אליך? איך הם הגיעו? פשוט ראיתי, אני קיבלתי כל מיני הצעות לחברים, לא יודע, מי שסתם נראה לי, רוב החברים האלה מהתחום של הרכיבה. אני מקיים הרבה מהרוכבים האלה קשרים מדי בפייסבוק מדי פעם, לא כל הזמן. אוי זהו, אתה רואה זה, דוני גם אם אני מנסה לא כל כך עושה את זה. זאת אומרת, אז דוני היה בחירה בשבילי לרכיבה, אבל זה לא קשור, זה משהו אחר. פה זה רגל. פה זה, כן, זה סיפור אחר. לא בדיוק נשיקה, מין...
לא בדיוק נשיקה, לא יודע. שואף להגיע לפחות לזכות באחד המקומות הראשונים, לפחות כשיש לי תקופה שגם בתחרויות שזה מצליח, יש סיכוי לזה, אבל זה לא תמיד הולך, כי... בחמישי לשלישי אתה תתחרות, כן. ואתה מתחרה... אמור להתחרות. כן, על איזה גובה? אני מתחרה בגובה של מטר. אתה חייב לנסות להביא אותו למרכז המכשול. הסוס כל הזמן קופץ הצידה. הוא לא יכול לקפוץ ככה. אז זה אחר. לאמצע, גילי! כן, טוב מאוד! זה תחרות דווקא שכן הצלחתי, ושבסיבוב הראשון אני עשיתי סיבוב נקי, אף מכשול לא נפל. למרות איך שאני הסוס קפץ את המכשולים, קפץ מספיק גבוה ולא הפיל אותם. בסיבוב השני כבר הייתי אולי קצת יותר עייף, אז היו שם נפלו ארבעה מכשולים. יאללה, סוס נראה פה יותר טוב ממה שאני בדרך כלל, לא כל כך גרוע. מסתבר שלגביע המדינה, שזה משהו שהתחיל כמעט מתחילת העונה והסתיים בדצמבר, אני בסוף איזה מקום שלישי. Let me show you what I got for.